לדחוף, לגדול בידיים טובות. חודש אדר, חיית החודש. נעים מאוד, אני זיקית ואני שייכת למשפחת הלטאות. המשחק שאני הכי אוהבת הוא מחבואים. רוב היום אני מסתתרת בין שיחים וענפים. יש לי גוף פחוס וגמיש שיכול להתכווץ ולהימתח בקלות. עיניים משוכללות שיכולות לנוע כמעט לכל כיוון. והכי נחמד, אני יכולה להחליף צבעים. כשאני רוצה להסתתר, להתגונן מהשמש או להעביר מסר לחבר, צבע האור שלי יכול להשתנות לצבע אחר. כן, כן, אתם מתחפשים בפורים רק פעם בשנה, ואני מתחפשת מתי שאני רק רוצה. להתראות! לא תמצאו אותי, לא תמצאו אותי.